बेंजामिन नेतन्याहू का जोरदार बयान। हम अपने अस्तित्व के लिए एक भयावह लड़ाई में हैं। हम तब तक लड़ेंगे जब तक हमें जीत हासिल नहीं होती। अब तो ईरान का गाजा बनना तय है। साथ में ईरान का समर्थन करने वाले मुस्लिम राष्ट्र भी लपेटे जाएंगे। वरिष्ठ संवाददाता सुनील कुमार पांडे की रिपोर्ट। אזרחי ישראל, אני גאה בכם. אני גאה בכושר העמידה שלכם. אני גאה ברוח שלכם. ודווקא כשיש פגיעות בעורף, אתם מניפים את הדגל. אתם לא נכנעים. לצערי היו גם 3 אבדות אתמול של אזרחים יקרים שנהרגו בהתקפות הללו. אני משתתף בצער המשפחות, ואני קורא לכם שוב, הישמעו להנחיות פיקוד העורף, הן מצילות חיים. אני קראתי למבצע הזה עם כלביא, מלשון הן עם כלביא יקום וכארי יתנשא. שימו לב למילת המפתח כאן, עם כלביא יקום. העם, כל העם, זה אתם אזרחי ישראל. זה כל הלוחמים הנפלאים שצומחים מתוכנו, הטייסים שלנו, צוותי הקרקע שלנו, חיילי פיקוד העורף, חיילי המודיעין, כל העזרה הכבירה של לוחמי המוסד ושל כל כוחות הביטחון. עם כלביא יקום ולוחמי העם כאריות קמים. ואני חושב שהדבר הזה הוא המפתח להשגת היעד שלנו. מה היעד שלנו? היעד שלנו לסכל איום כפול מצד איראן, להשמיד את מדינת ישראל. אני אומר איום כפול, כי זה גם הגרעין וגם הטילים הבליסטיים. אנחנו היינו בדקה ה-90. היה כאן מרוץ של צוותי הגרעין של איראן להביא בעצם ליצירת פצצות גרעין, פצצות אטום להשמדת ישראל. שמעתי שאומרים שלא השגנו הישגים בעניין הזה, זו טעות. השגנו גם השגנו. אנחנו פגענו פגיעה קשה מאוד באתר ההעשרה המרכזי של איראן, אם צריך נוסיף. लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल भारतवर्ष 17 को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।